מאחורי הגב. שירים, משחקים, איפה הם עכשיו? אולי לפניי, אולי לפניי, אולי מאחורי הגב, אולי מאחורי הגב, אולי מאחורי הגב. אני בטוחה שאתם חושבים כי שמו של הסיפור שלי קצת מוזר ומשונה. חכו, חכו עד שתקראו אותו או תשמעו את הסיפור עצמו. על כל עניין הטיסה בחללית, ההרפתקאות המשגעות של קרשינדו ושלי, הסכנות, המתח, הכל הכל. אז בוודאי תחשבו, אך למה לי לנסות לנחש? מה תחשבו? אתחיל לספר לכם מיד את הסיפור. וכל מה שאתם חושבים על כל העניין, תאמרו לי אחר כך. אז שמי חנלה, אני ילדה בעלת צמות דקות, עיניים גדולות, בת 7.25 וגרה בקיבוץ מעיין. בתחילת הסיפור, כמו בפעמים רבות לפני כן, אני מרוגזת מאוד. מרוגזת מאוד. דמעות ממלאות את עיניי, ואני קוראת בכעס אל הילדים הסובבים אותי. די! הפסיקו! מה אתם רוצים ממני? המילים נחנקות אז בגרוני מכעס ועלבון, והילדים סביבי צוחקים ולועגים לי. חנלה, חלמנלה, שובי מכוכב החלומות. כאילו שאני בכלל חולמת. סתם ישבתי לי ככה, הבטתי אל השמיים, כמו תמיד כשאני ממציאה לעצמי סיפורים. אני פוקחת לרווחה את העיניים שלי שאוכל לראות היטב, היטב, כל מה שאני מספרת לעצמי. אבל אני לא חולמת. מה פתאום? אני רק אוהבת לספר לעצמי סיפורים. כל מיני דברים שלא קורים באמת. רק בסיפורים שלי הם יכולים להיות. כי ככה אני ממציאה אותם. לו יכולתי הייתי ענן, צחור או אפור לא אכפת, הייתי נוטש את ביתי הקטן ומרחף בשמיים לבד. הייתי אוסף כוכבים בשתי כפות הידיים, קורץ לירח הכסף ולשמש מושך בקרניים. לו רק ניתן, לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לו רק ניתן, לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לו יכולתי הייתי פרפר, מרחף לו בינות השיחים, מבוקר עד ערב הייתי אז שר סוד ממתיק באוזני הפרחים. אז פרח הייתי בוחר, גביע מלא עגלי טעם,
ושיר אהבה מזמר, מזמר לו עד שיגדל. לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לו יכולתי הייתי קוסם, מטייל בספרי אגדות, הייתי את כל העולם מבשם ביופיים של רזים וסודות. הייתי קורא לילדים, לוקח איתי את כולם לארץ פלאים חמודים, שם ירח תלוי על סולם. לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. אינני יכול להיות לא פרפר, לא ענן, לא קוסם. אני רק יושב וחולם חלומות, וחולם מרוצה הולך רוני הביתה. עליזה ומאושרת הולכת גם רותי עם אמא. היא מחזיקה את המטריה הפתוחה בשתי ידיה. הרוח נושבת ונושבת ונושבת, אך הפעם היא לא תעיף את המטריה, כי רותי שומרת עליה ומחזיקה אותה חזק חזק. החלטתי לגשת אל הצגת הקולנוע השנייה. איזה מזל, התחיל לרדת גשם. איזה מזל שלא הייתה לך מטריה. איזה מזל, הכרתי את פניך. איזה מזל, חייכת אליי פתאום. איזה מזל, הצעת לי ללכת יחד איתך, אמרת יש מקום. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות. עיר בגשם סחרנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. איזה מזל, איחרנו את הסרט. איזה מזל שאזלו הכרטיסים. כל הרחובות נשטפו סופה סוערת, אור צבעוני בזבזו הפרסים. בא הברק והצית את כל האופק, רעם גדול קיבע את הברק. פחד פתאום החריש בי את הדופק. איזה מזל שאחזת בי חזק. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות. עיר בגשם סחרנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. איזה מזל, הפסיק לרדת גשם, להתנער הרקיע על הלב. אם הפרידה הייתה מעט נרגשת, אז האשם הוא במזג האוויר. איש לא שאל אם נוסיף וניפגש עוד.
תמיד כשהעיר מוצפת גשם, שנינו לבטח רואים אותו דבר. שנינו יחד, תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות. עיר בגשם, סחה לנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. טעתה של גיאה מסכנה ביער, רעבה וצמאה. קר היה לה, והיא פחדה מפני חיות הטרף, ולא ידעה לאן תפנה ומה תעשה. לעת ערב ראתה לפניה פתאום בית קטן בין העצים. קרבה של גיאה אל הבית, התדפקה על דלתו, ומשלא ענה לאיש, פתחה את הדלת ונכנסה. בתוך הבית ראתה כי הכל זעיר וקטן, אך נקי ומסודר מאוד. באמצע החדר ניצב שולחן קטן, מכוסה מפה לבנה, ועליו ארוחות 7 צלחות קטנות. לצידן היו 7 מזלגות וסכינים, ו7 גביעים ניצבו ליד הצלחות. ליד הקיר היו 7 מיטות מכוסות סדינים לבנים, ועליהן קרים קטנים ושמיכות. כבר ירד השלג בהרים רחוקים, ובשלג אנו צוחדים, כי בתוך היער האפל מחכים שלגיה עם כל הגמדים. חורפים 7 חיכינו לך, לא קראת אבל ענינו לך, ובהבל בבנינו לך מגדלים של דולר וזהב, עטרות של חן קשרנו לך, סרנדה חרש שרנו לך, ועדיין לא סיפרנו לך עד כמה אותך נאהב. בעלים הזהירו בראשי צמרות בהסתיו אל ארץ רחוקה, וצבע את כל התפוחים בלרוב וגם את לחייך המתוקה. חורפים 7 חיכינו לך, לא קראת